השנה כתבתי. לא חושב שאתם מבינים כמה אומץ היה דרוש לריטה לתת לי אחת גישה אחת בלבד להיכנס עם מצלמה אליה הביתה. את הסרט הזה הייתי רוצה להקדיש למשפחת יאן פורוז ולשמואל, שכל שנותר לי זה להצטער שלא אזכה לשבת איתו בלי מצלמה הפעם ולשאוב ממנו עוד ועוד שירים ופתגמים ובעיקר בדיחות מעולות בפרסית. אז נשארתי עם טעם של עוד. תודה רבה. Yo. האמת שכשישבתי פה אמרתי חבל שלבשתי בגדים יפים, אתם כבר רגילים לראות אותי עכשיו בבגדים בבית ו... לפני בערך שנתיים באחת החזרות רוני ארדיטי נכנסה לחזרה עם הנגנים, התיישבה על הרצפה ובסוף החזרה היא אמרה, חייבים לצלם. אמרתי על גופתי המתה, וכנראה שמתתי כי ראיתי עכשיו סרט. לא ידעתי שהתהליך הזה שאני עושה עם עצמי, וכששאלו אותי, מה, את הולכת לשיר אלבום שלם בשפה של אחמדינג'אט? את נורמלית? מי יקשיב לזה? ו... אני חושבת שזה קצת לא היה אכפת לי, הדבר הזה. זה נורא להגיד, אבל באמת הוא היה לנשמה שלי. אבל לא ידעתי שהדבר הזה יישא כנפיים ויגיע דווקא למדינה שרוצה להשמיד אותנו, דווקא לאנשים, ושזה אולי, אם זה שינה, אולי דעה של 4, 5, 20, 700, או קצת יותר אנשים, אז אני חושבת שהרווחתי דבר מאוד מאוד משמעותי בחיי.